טוב ושלום לכולם, אני שרון ממרכז הזדמנות נתניה, ולפני שאני מעבירה את הבמה לקרן אז כמה מילים. הוובינר הזה הוא חלק מהמענים לציבור של מרכזי הזדמנות ובהובלת מרכז הזדמנות נתניה. מרכזי הזדמנות, למי שלא מכיר, הם מרכזים להכוון תעסוקתי. אנחנו מציעים בעצם שירות מקצועי ואיכותי למחפשי עבודה, לאנשים שמתלבטים לגבי המשך הקריירה, לכאלה שמעוניינים בשדרוג ושינוי תעסוקתי, וגם כאלה ששוקלים מעבר משכיר לעצמאי. במסגרת השירות ניתן לקבל ליווי פרטני לבניית מסלול חיפוש עבודה מונחה, וגם סדנות לשיפור מיומנויות, הכשרות מקצועיות, קורסים וחיבור למעסיקים. את הוובינר הזה תנחה קרן דורון, קרן היא יועצת ארגונית בכירה, והיא מנחה אצלנו קורס מקיף במסגרת מסלול יזמות. ובהזדמנות הזאת אני אגיד שמי שרוצה עוד פרטים מוזמן לפנות או אליי או בסיום הוובינר לשלוח לנו את השאלות ואנחנו נחזור לכולם. קרן, אלייך. יאללה, אז בוקר טוב, אחרי איחור לא קטן שהיה לנו בגלל תקלה טכנית, אנחנו מתנצלות, אבל מקוות שעכשיו הכל יעבוד תקין. אז זה באמת כמו ששרון אמרה, היום אנחנו נפגשים תחת פרויקט מקסים של מרכז הזדמנות בתעסוקה, שבה באמת, שנותן מענה, בעצם המרכז נותן מענה, כמו שאמרנו, גם לשכירים, גם לעצמאים, והוובינר היום בעצם בא לתת מענה למישהו בבין לבין, שהוא עדיין לא בטוח איפה המקום הנכון עבורו. אני אעשה לכם ספוילר, אין כמו עולם העסקים, אבל הוא לא נכון לכל אחד בהחלט, והמטרה שלי בוובינר היום זה לעזור לכל אחד מכם לקבל החלטה אישית שהיא תהיה נכונה ומתאימה באמת לכם באופן אישי, האם באמת הצעד הנכון עבורכם זה לצאת לעצמאות, או שדווקא יותר נכון לכם להיות שכירים. כפי שאנחנו נראה בהמשך, יש באמת גם התאמה אישיותית לעולם השכירים או לעולם העצמאים, אנחנו נדבר גם על זה, ולהיות בעל עסק יש בזה המון יתרונות מדהימים, אבל יש בזה גם הרבה אתגרים, קשיים, צורך בהמון כישורים ותכונות מסוימות, ואם בן אדם אין לו באמת את הסל כלים הפנימי הזה, אז יהיה לו הרבה יותר קשה בעצם להתמודד בתוך עולם העסקים, וכאשר אנחנו נדע לבחור את נתיב הקריירה שנכון לנו, בהתאם גם לאישיות שלנו, לרעיון שיש לנו, בעצם לאיך שאנחנו פועלים וחושבים, אז זה לנו הרבה יותר קל להגשים את עצמנו ובאמת ליהנות משפע כלכלי ומהצלחה תעסוקתית והתפתחות אישית וכו'. וזאת בעצם המטרה של ההרצאה היום. יש לנו, ההרצאה היא תהיה בערך שעה, לאחר מכן יש לנו עוד איזה בערך חצי שעה של שאלות תשובות. כל השאלות שלכם, גם שאלות שהן באמת אישיות, אינדיבידואליות, שרלוונטיות לנושא, אתם מוזמנים לכתוב לנו את זה בצ'אט. בתום ההרצאה אנחנו ניכנס לצ'אט ואני מבטיחה לענות על כל השאלות שיספיקו במסגרת הזמן שלנו. אז אתם יכולים להרגיש חופשי לשאול כל דבר, גם לגבי ההרצאה עצמה, גם לגבי שאלות אישיות שלכם, ואנחנו מתחילים. אז כפי ששרון אמרה, אני קרן דורון, אני יועצת ארגונית, עסקית, שיווקית. ההתמחות שלי קצת יוצאת דופן, אני קוראת לזה לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, אני יודעת שסיפרו לנו שזה אי אפשר, אבל בתור עצמאית זה דווקא כן אפשרי. וכשאני מדברת על לאכול את העוגה, אני מדברת על זה שבתור בעל עסק, אם אתה עובד בצורה נכונה וחכמה, אתה מסוגל ליהנות גם מהתפתחות אישית, גם מעשייה עסקית, גם ממקסום של רווחים, גם מאיזון חיים, איכות חיים, הורות נוכחת, זאת אומרת באמת ליהנות מכל היבטי החיים האלה. השילוב בין המשפחה, הפנאי והקריירה שלנו זה נושא שמאוד מעסיק אותי. אני בעצם, זה ההתמחות שלי בתור יועצת ארגונית, לקדם איזון פנאי עסק ומשפחה של בעלי עסקים, של עובדים בארגונים וכו'. ואני גם חוקרת את הנושא הזה בדוקטורט שאני עושה בייעוץ ארגוני, ככה שאתם כבר תבינו שבאמת הרצון לייצר לנו מסגרת שלמה, מעטפת, גם מקצועית וגם אישית, שבאמת מטיבה עם החיים שלנו מכל הבחינות, זה משהו ככה שמאוד מאוד בוער בי, וזה אני חושבת גם אחת הסיבות היותר משמעותיות למה הוובינר הזה חשוב, כי אם באמת בן אדם יבדוק עם עצמו ויראה שהוא לא יהיה מסוגל לעשות את הצעד הזה,
על ידי שמירה על כל איכות החיים שלנו בכל הבחינות, אז צריך אולי באמת לחשוב על זה שוב, וכנ"ל, אולי דווקא בתור שכיר אתה לא יכול לחשוב לשלב את כל הדברים ביחד, וכדאי לשקול את המעבר לעצמאות. אני בעצם קוראת לעצמי יועצת עסקית לעסקים חכמים, שעסק חכם בעצם זה עסק שבא לממן את איכות החיים שאנחנו רוצים לחיות, מבלי שהוא פוגע באיכות החיים שאנחנו חיים בפועל. כי לעבוד 24/7 ולהרוויח הרבה כסף, אפשר לעשות גם בתור שכירים. אם בחרנו לצאת לעצמאות ולהתמודד עם כל האתגרים שזה אומר, אנחנו צריכים לדעת גם למקסם את היתרונות האלה עבורנו, וחלק מהעניין הזה זה באמת לדעת לעבוד תוך שמירה על איכות חיים. זה כל כך חשוב לנו, ובמיוחד עבור בעלי עסקים, כי עסק זה כמו מרתון, זה ריצה למרחקים ארוכים, זה דורש המון משאבים, המון כוח לאורך זמן, ואם אנחנו פשוט לא נדע לשמור על האיזון הזה, על באמת על שמירה של לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, כמו שאני אומרת, יהיה לנו מאוד קשה להמשיך במסע הזה, ובאמת לייצר לעצמנו עסק שהוא יציב ושהוא רווחי לשנים רבות. ובסוף זאת המטרה שלנו, שיהיה לנו נתיב קריירה, שבאמת יוכל לפרנס אותנו, ושנוכל ליהנות ממנו ולהתפתח בתוכו שנים רבות קדימה. וזה ככה באמת המטרה שלי עם כל עסק שאני עובדת איתו. אז היום מה שאנחנו נעשה, כפי שאמרתי בהתחלה, אנחנו בעצם, אני רוצה לעזור לכל אחד מכם לבחון האם הוא מתאים לעולם היזמות. אנחנו נכיר תפיסות וקבלת החלטות ודרך פעולה של יזמים מצליחים, זאת אומרת, מה באמת יזם מצליח צריך, כדי שתוכלו לבחון האם יש בכם את התפיסות, את הפעולות, התכונות האלה ככה ברמה האישית באופן טבעי, ומפה נוכל באמת לפתח אותם. אנחנו נתייחס גם לרעיון שיש לכל אחד מכם, כי אני בטוחה שכל אחד מכם הגיע עם איזשהו רעיון בסיסי לעסק, ואנחנו נבחון האם באמת, איך באמת יש לו, האם יש פה התכנות להפוך את הרעיון הזה לעסק מרוויח, ובכלל אני אראה לכם שיטה לבחון כל רעיון אחר שיעלה לכם בעתיד, שתוכלו באמת לשאול את עצמכם כמה שאלות נורא פשוטות, ולדעת האם יש פה התכנות. ולבסוף אנחנו נדבר על הזמן, מתי זה הזמן הנכון לפתוח עסק, זאת אומרת, מהי הסיטואציה האידיאלית ביותר, הנכונה ביותר, שממנה כדאי לצאת לדרך ולפתוח עסק. אז אנחנו מתחילים בשלב הראשון שלנו. האם אנחנו מתאימים לפתוח עסק? האם כל אחד מכן שהגיע היום, שאני בטוחה שהוא ככה מתלבט המון לגבי הרעיון הזה, זו החלטה שהיא לא פשוטה לעשות שינוי קריירה, ואני בטוחה שזה מעסיק אתכם המון, ואנחנו צריכים אבל לקבל החלטות שיהיו מאוד נכונות ומדויקות, גם אם זה לא תמיד כמו שאנחנו מאוד היינו רוצים. אז בואו נבדוק באמת ברמה האישיותית, איפה כל אחד מכם נמצא. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו זה לבחון האם יש בתוכנו דרכי חשיבה, אפילו בסיס של דרכי חשיבה של יזמים מצליחים, ויזמים מצליחים הדבר הראשון באמת שהוא מאוד מאוד ניכר וחזק אצלם, זה עניין החזון. זאת אומרת שיזם מצליח, הוא נכנס לעולם העסקי, מתוך חזון גדול, מתוך איזושהי תחושה של שליחות, מתוך רצון באמת לעשות משהו טוב, להשפיע על העולם, להעניק משהו לעולם, ליצור, להביא את האיכויות שקיימות בתוכו החוצה, וכאשר אתם תבינו את השליחות שיש בתוככם, כי עסק כשנוצר מתוך שליחות זה בהכרח עסק שלנו הרבה יותר קל להצליח איתו, לגדול איתו ולהתפתח איתו ולמקסם אותו שנים קדימה, כי כשאנחנו קמים בבוקר לעבודה שאנחנו לא רק נהנים ממנה בטירוף, אלא שהיא גם מביאה את מי שאנחנו החוצה, שזה באמת מה שאני, הדבר הכי גדול שאני רוצה לעשות בעולם, אני מביאה אותו החוצה ומזה אני גם מתפרנסת, זה בעצם, זה כבר ההתחלה הטובה ביותר שאתם יכולים לבקש לעצמכם, כי המוטיבציה הפנימית כל הזמן תמשיך לבעור. אני אמרתי לכם האיזון הזה כמה שזה חשוב לי, ובכלל לעזור לעסקים, אני כל החיים שלי גדלתי בתוך עסקים, אני בת לאיש עסקים מאוד מצליח, ותמיד ככה העולם הזה מאוד עניין אותי, ועניין אותי לראות מהצד ולהבין מה קורה בעצם לבעל עסק, מה גורם לו להצליח ולא להצליח, ומתוך ההבנה שעסק הוא הפרנסה של הבית. זאת אומרת שכשהעסק שלכם מצליח, בהכרח אתם מביאים פרנסה מבורכת הביתה, אתם יכולים לקלקל את המשפחה שלכם, וזאת חשיבות אדירה
אז השליחות שלי, שאני רואה אותה, אני לא מסתכלת על עסק ככסף, רק ככסף, כשורה תחתונה, אלא אני רואה את זה כפרנסה של הבית של בעל העסק. וזה בעצם השליחות שלי, לעזור לבעלי העסקים, באמת לתרום גם לאיכות החיים שלהם, וגם לפרנסה של הבית שלהם, ולאיכות החיים המשפחתית שלהם. אז זה בעצם מה שעוזר לי, כל יום לקום מחדש ולעשות, ולפתח מוטיבציה, ולהמשיך בדרך, ולמרות שאנחנו נכשלים, ואנחנו הרבה פעמים מקבלים לא, לכל מיני רעיונות שיש לנו, ואנחנו טועים לפעמים בדרך, והדרך היא לא פשוטה, אבל בזכות השליחות, בזכות זה שאני כל הזמן מזכירה לעצמי, המטרה שלך לעזור לבעלי עסקים, לפרנס את המשפחה שלהם כמו שצריך, להגשים את עצמם, ליהנות מאיכות חיים, מאיכות במשפחה שלהם, אז זה בעצם מה שמניע אותי פנימית, ולא רק אותי, כל יזם אחר, כל בעל עסק אחר, שבאמת יודע להיות מונע מתוך השליחות שלו, בהכרח הוא יהיה מצליח יותר ויהיה לו קל יותר להתמודד עם הכל. אז השאלה שלי אליכם, האם אתם מבינים את השליחות שלכם? ואם לא, אני אתן לכם איזשהו רעיון ככה נחמד שתוכלו ככה לסדר אותו עם עצמכם בראש. תנסו לחשוב, אם הייתם זוכים מחר בלוטו, ויש לכם את כל הכסף שבעולם, אתם לא צריכים לדאוג לפרנסה, אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים. במה אתם עובדים? אוקיי? עכשיו, להגיד אנחנו נזכה בלוטו, אבל כל היום אני אטייל בעולם וכולי, סבבה, זה נחמד, יש אנשים שמסוגלים לזה. רובנו אנשים שרוצים להיות יצרניים, לא מהמקום שאני חייב לעבוד, אלא מקום שאני רוצה לחיות חיים של משמעות, אני רוצה להיות פרודקטיבי, אני רוצה לתת משהו לעולם, ולכן גם אם אנחנו נזכה בלוטו, אני מאמינה שמרביתנו נמשיך לקום בבוקר לעבודה, אנחנו פשוט נקום אחרת, ונעשה מה שאנחנו באמת אוהבים. אז אם אתם זוכים בלוטו, תשאלו את עצמכם, במה אתם הייתם עובדים? ואם הייתם יכולים לתקן את העולם, במה אתם הייתם מתמקדים? ואיזה תכונה יש בכם, איזושהי אמונה, איזשהו עיקרון מנחה, משהו שאתם יודעים שבאמצעותו אתם יכולים לייצר המון טוב בעולם, לתת כלים לאחרים להצליח, לסייע לאחרים. לא משנה מאיזה כיוון תלכו, אתם יכולים להיות גם יוצרי קרמיקה, וגם בכד יפה לבית יש שליחות, כי אתם בעצם עוזרים לאנשים להפוך את הבית שלהם ליפה יותר, זאת אומרת, אתם תורמים להם גם במקום הזה. אז כל אחד מכם ובכל מקצוע, בכל תחום שיש, ומי שלא יודע איך למצוא במקצוע שלו את השליחות, אתם מוזמנים לכתוב לי ואני אעזור לכם, כי עוד לא ראיתי מקצוע שלא הצלחתי למצוא בשליחות, זה בוודאי קיים, אז אתם חייבים לדעת לדמיין את זה. הדבר הבא, חוץ מהחזון, תמונת הצלחה, איפה אתם תהיו? איפה אתם רואים את עצמכם? אתם מסוגלים לראות את עצמכם קמים בבוקר ליום עבודה מלא, שאתם עוסקים בו בדיוק במה שאתם עובדים, חודש שבו אתם מסיימים את החודש עם משכורת יפה, משכורת מכובדת, שמתאימה לבעל עסקים מצליח, ושהיא הגיעה בזכות זה שאתם עבדתם במה שאתם הכי אוהבים. תמונת ההצלחה הזאת, תנסו לדמיין אותה. אם אתם לא מצליחים לדמיין אותה, תנסו לכתוב אותה, תנסו ממש, אומרים fake it until you become it, אתם תתחילו להכריח את עצמכם לדמיין את אותה תמונת הצלחה, כי היא באמת זאת שתעזור לכם כל הזמן לראות את המטרה הסופית, לדעת שלשם אני רוצה להגיע. דבר נוסף שמאוד חשוב זה להיות מסוגל לקבל השראה מהגדולים, זאת אומרת להסתכל באמת על אחרים בסביבה שלכם, בתחום שלכם, בענף שלכם, בענף שלו אתם רוצים להיכנס ולקבל מהם השראה. אחת הבעיות הכי גדולות של רשתות חברתיות זה שאנחנו מסתכלים על אחרים שהם מצליחים והכל יפה והכל נהדר והכל מושלם, וזה בעצם גורם לנו לביקורת עצמית. אז להשתיק את רעשי הרקע האלה זה ממש לא רלוונטי, אנחנו כן מסתכלים עליהם כדי לקבל השראה, איך אני רוצה להיות, איך אני יכול לדמיין את זה, מה אני יכול לעשות יותר טוב, אחרת, דומה, איזה נתיב אולי זה יכול לתת לי איזושהי דוגמה, אבל אתם באמת להסתכל עליהם כהשראה ולראות מה אנחנו יכולים ללמוד מכל אחד מהם, ולא באמת לקחת את זה למקום הביקורתי, מהסיבה הפשוטה שלכולם היה יום ראשון בעבודה. כל יזם הכי מצליח והכי תותח שאתם מכירים, שאתם ככה נושאים אליו עיניים ואומרים וואו, כשאני אהיה גדול אני רוצה להיות הוא, גם לו היה יום ראשון בעבודה, גם הוא היה לו מתישהו את הרגע הראשון, את הלקוח הראשון, את הטעות הראשונה, את הכישלון הראשון, את החוסר ביטחון להצליח. כל אחד, אנחנו גדלים ואנחנו מתפתחים תוך כדי העשייה שלנו. אז בשלב הראשון כדי להיות יזמים מצליחים אתם צריכים חזון, תמונת הצלחה ויכולת באמת לקבל השראה מהגדולים. הדבר הבא זה אמונה עצמית.
בעל עסק, בעצם שכיר קם בבוקר, בא לעבודה, יש לו מישהו מעליו שבעצם מתווה לו את יום העבודה שלו, מה המשימות, מה תחומי האחריות, מה הוא צריך לעשות, לפעמים גם את הלו"ז הספציפי, מתי מתחילים לעבוד, מתי מסיימים, מתי פגישה וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שיש מישהו אחר שכל הזמן מניע אתכם לעשות ולהתקדם. בעל עסק הוא קם בבוקר והוא פשוט צריך ליצור בעצמו את המציאות של עצמו. בלי אמונה עצמית ותחושת מסוגלות שאתם באמת מסוגלים לעשות את זה, זה פשוט לא יקרה. תחושת המסוגלות העצמית הזאת זה שאתם, לתחושה אנחנו יכולים. עכשיו, מסוגלות עצמית הרבה פעמים היא נבנית כאשר אנחנו מצליחים. זאת אומרת, כאשר יזם חווה הצלחה עסקית ראשונה, זה מתחיל להזין את תחושת המסוגלות העצמית שלו, ואז זה באמת עוזר לו לבוא עם קצת יותר ביטחון לפרויקט הבא, הוא שוב מצליח ושוב ככה זה הולך ומתקדם. אבל אנחנו צריכים לדעת, עד שנחווה את ההצלחה הגדולה הזאת שככה אנחנו חושבים עליה, אנחנו צריכים לדעת גם להסתכל על המון הצלחות קטנות בדרך שאנחנו רואים. אני קוראת לזה שיטת המדבקה. מי שכאן יש לו ילדים קטנים או שלא ילדים קטנים, הוא מכיר את זה שילד חוזר מהגן עם מדבקה על החולצה, כי הוא ישב יפה בריכוז בבוקר, והוא כל היום הולך עם המדבקה הזאת על החזה שלו בגאווה, והוא בא הביתה ואיזה יופי וקיבלת מדבקה, ועל מה המדבקה הזאת? כי ישבתי יפה בריכוז ואיזה התלהבות, ואז מדברים עם הסבתא ותראי איזה ילד טוב הוא היה, הוא ישב יפה בריכוז, ואבא בא הביתה ותראה איזה ילד הוא היה, וכל היום אנחנו חוגגים את זה שהוא ישב יפה בריכוז, שזה בסך הכל דבר שאנחנו מצפים ממנו לכל ילד בגן, אבל אנחנו מעצימים ואנחנו מתלהבים, וככה בעצם אנחנו כהורים בונים אצלם את המסוגלות העצמית. הבעיה שכשאנחנו מתבגרים, אנחנו שוכחים לעשות את זה גם עבור עצמנו. אז אני חושבת שאנחנו הרבה פעמים מסתכלים במטרות גדולות, בהצלחות גדולות, אבל אנחנו צריכים גם את שיטת המדבקה גם עבור עצמנו. זאת אומרת, היכולת הזאת לחגוג הצלחות קטנות, צעדים קטנים. עצם זה שהגעתם היום כאן לוובינר הזה, והקדשתם את השעה וחצי הקרובות בשביל להקשיב ולקבל החלטה, זה כבר משהו שמגיע לכם עליו טפיחת שכם, זה מדבקה. למה אתם עושים למען ההצלחה שלכם, למען הקריירה שלכם, וכל פעולה שאתם תעשו למען העסק, או למען הקריירה, אם תחליטו בסוף להיות שכירים, הכל טוב. אבל כל החלטה שתעשו, כל צעד, כל השקעה, כל משאב שתשקיעו, תדעו לחגוג את זה אפילו אם זה קטן עם עצמכם. כי ההצלחות הקטנות האלה יעזרו לכם לפתח את המסוגלות עצמית, את הביטחון העצמי, ואז באמת להמשיך ולגדול ולקחת עוד סיכונים ולהמשיך להתקדם, ועד שתגיע ההצלחה הגדולה. עכשיו, האמונה העצמית שלנו באמת שהיא מתפתחת המון מתוך ערך השליחות שדיברתי עליו מקודם, כי כשאנחנו מבינים באמת כמה טוב יש לנו לתת וכמה אז אנחנו אוטומטית מאמינים שאנחנו יכולים להצליח בזה. כי אם לדוגמה את מבשלת מדהים, ואת רוצה להתחיל למכור אוכל מבושל, ואת רוצה להעניק למשפחות אוכל חם ביתי, למשפחות נגיד שאין בהם, לא יודעים, ההורים פחות בעניין, ואת תביני שאת באה לתת בעצם חמימות של בית על ידי האוכל הזה, ואת מבינה את הערך, יהיה לך הרבה יותר קל להצליח, כי בהכרח את באמונה עצמית, את יודעת שאת מבשלת טוב, את יודעת שאת באה לעשות טוב, את תצליחי. אותו דבר אם את מעולה במספרים, והיה לך חלום תמיד לעסוק בפיננסים, והחלטת ללכת וללמוד ייעוץ כלכלי למשפחות, ואת רוצה באמת לעזור למשפחות, המטרה שלך, השליחות שלך, לעזור להם לחיות ברווחה, להתנהל נכון יותר כלכלית, ואת יודעת שאת בעצמך מאוד טובה בזה, ואת ככה אישה של אקסלים ונוסחאות ועניינים, אז בעצם את אותם תכונות את מביאה אותם למישהו אחר. התחושה הזאת, האמונה הזאת שאני יודעת שאני באה לעשות טוב, אני יודעת שזה משהו שבא מתוכי, זה בהכרח מחזק את האמונה העצמית. אנחנו פשוט צריכים לדעת להזכיר את זה לעצמנו. ולפעמים כשקשה לנו להזכיר את זה לעצמנו, אנחנו צריכים לקבל קצת פידבק מהסביבה. עכשיו, הסביבה יכולה לפעול במיוחד בשלבים הראשונים של החלטה על קריירה, או החלטתם כבר לפתוח עסק. בשלבים הראשונים הסביבה יש לה שתי אפשרויות, היא יכולה לקדם והיא יכולה לעצור, היא יכולה לעכב אותנו. השיקוף החיצוני אוהב שכתוב כאן במצגת, הוא מתכוון בעצם דווקא לסביבה שמקדמת. יש אנשים שיכולים להיות האנשים הכי קרובים אלינו, הכי אהובים אלינו, שהכי רוצים בטובתנו, אבל שהם בעיקר ישמיעו לנו ספקות וביקורות ודברים לא בטוחים, וכל הזמן אבל אולי זה לא ילך, אבל למה?
אבל למה אתה עושה את זה? יש לך קריירה נהדרת בהייטק, למה אתה רוצה להיות מנחה סדנאות אומנות, או מורה בבית ספר, או לא יודעת מה? הרעיון הוא שפתאום הם מעלים ספקות ובעיות וביקורות, אבל אנחנו צריכים לדעת שבמקרים האלה הם מדברים את הפחדים של עצמם. זאת אומרת, אנחנו מתייחסים לזה כרעשי רקע. מה אנחנו כן רוצים לקבל מהסביבה? את השיקוף האוהב שלהם. את אלה שכן מסוגלים לראות בנו את מה שגם אנחנו רוצים שיראו בנו. שיודעים, ואם אתם לא בטוחים, תשאלו את האנשים שאתם הכי אוהבים בעולם, ושהכי אוהבים אתכם בעולם, ושהכי קרובים אליכם. מה הם חושבים עליכם? ולמה אתם מסוגלים? וכמה ערך יש בכם? אני בטוחה שאתם תקבלו כל כך הרבה כוח מהמקום הזה, וכן, לפעמים אנחנו צריכים קצת כוח חיצוני, בשביל לחזק את הכוח הפנימי שלנו. ואם וקרה ואין לי את הסביבה התומכת הזאת, אז תמיד אפשר אנשי מקצוע. תמיד אפשר לקחת מאמן, מאמנת, מטפלים, פסיכולוגים, כל מיני סוגים של אנשי מקצוע שהמטרה שלהם לעזור לנו באמת לפתח בתוכנו את המסוגלות העצמית, את הביטחון העצמי ותחושת האמונה העצמית שכל כך קריטי ליזמים. וכשיש לי חזון וכשיש לי אמונה, יש לי את המוטיבציה, המוטיבציה הזאת שדיברתי עליה, שקמים כל יום בבוקר, הצלחות קטנות, שיטת המדבקה, זה בדיוק מה שכתוב כאן. ואיך אנחנו מפתחים מוטיבציה? אנחנו פשוט מתחילים לעשות. זה לקום בבוקר ולעשות. אל תתחילו במטרות גדולות, אנחנו עושים צעדים קטנים, בייבי סטפס, בוחרים כל פעם מטרות קטנות, מתחילים בעשייה שלהם, אני מבטיחה לכם, כשאתם מתחילים לעשות, אתם מייצרים איזושהי אנרגיה שבהכרח מייצרת גלים ומייצרת עוד עשייה. כשאנחנו מתחילים לעשות, לפעמים אפילו אתם מקבלים את ההחלטה בראש. אתם אולי ראיתם את זה, הרגשתם את זה גם בדברים אחרים בחיים. מקבלים החלטה בראש, זהו, אתם החלטתם בראש נטו רק במחשבה, עוד לא בעשייה, שאתם הולכים לעשות משהו, פתאום איכשהו קורים דברים סביב זה, כי אנחנו בעצם מתחילים להניע אנרגיה של עשייה. אז תקום בבוקר, תתחילו לעשות, והמוטיבציה תמשיך להניע את עצמה. דבר נוסף, יזמים מצליחים מסוגלים לראות מיקרו ומקרו. מיקרו זה בפרטים הקטנים יותר, מקרו זה להסתכל בראיית רוחב. כשאנחנו בונים עסק, אנחנו בעצם, וגם כשאנחנו מנהלים עסק, אנחנו תמיד צריכים להסתכל עכשיו ועתידי, קטן וגדול. למה? כי בתור בעל עסק יש לנו התעסקות בכל כך הרבה תחומים, אנחנו הכל בתוך העסק שלנו, אנחנו מנהלי חשבונות, אנחנו בעלי מקצוע, אנחנו מנכ"לים, אנחנו מעצבים גרפיים, אנחנו מנקים, אנחנו עושים הכל, תחשבו על חברה שיש בה המון המון בעלי תפקידים, אז כל הבעלי תפקידים האלה זה אתם. אתם בעצם בדרך כלל עושים את זה, עד שמתחילים להעסיק עובדים וכולי, במידה וכן. אז לכן כשאנחנו נמצאים כל כך הרבה תחומים וכל כך הרבה משימות וכל כך הרבה תחומי אחריות, יש לנו בהכרח את המחויבות והצורך לדעת לתעדף את המשימות השוטפות, את המטרות. אנחנו חייבים להיות מסוגלים כל הזמן לעשות את הסדר הזה, במה חשוב לי להתמקד עכשיו, איך אני משלב כמה משימות מכמה היבטים בתוך העסק בו זמנית. אז באמת היכולת תיעדוף הזאת היא בין פחות חשוב לי, יותר חשוב לדעת מה אנחנו מתמקדים כרגע. יזמים מצליחים, אמרנו שם ראייה לטווח ארוך, הם מסתכלים קדימה, הם יודעים שעסק זה ריצה למרחקים ארוכים, זה מרתון, זה לא ספרינט. אנחנו מסתכלים שנים קדימה. כשניתן לכם ככה בשביל הסדר בראש, הסטטיסטיקה מראה שעסק, מהרגע שיש לו כלים עסקיים נכונים, צריך לפחות שנה עד שהוא בונה את עצמו ומתחיל להתייצב, אחרי שכבר יש לכם כלים עסקיים נכונים, אוקיי? זאת אומרת, אחרי שכבר רכשתם את הכלים, אתם צריכים שנה. לא בכדי יותר מ3/4 מהעסקים נסגרים ב3 השנים הראשונות, לאחר פתיחתם, בגלל שבאמת הרבה אנשים קשה להם להסתכל לטווח ארוך. קשה להם היכולת להבין שיש פה תהליך והוא ארוך והוא מייגע, אבל אם נמשיך בעקביות ובהתמדה ובצורה נכונה ואיכותית, אנחנו נצליח, אנחנו נעשה את זה. ולכן סבלנות היא בהחלט מילת המפתח. גמישות מחשבתית זה עוד דבר שהוא קריטי ליזמים מצליחים. גמישות מחשבתית זה באמת היכולת שלנו, הרי אנחנו בתור בעלי עסקים חייבים לתכנן ולעבוד עם אסטרטגיות ולהסתכל קדימה כמו שאמרנו, נכון? טווח ארוך, ויש לנו תוכנית שנתית ותוכנית חומש וכל מיני מטרות ו10 שנים קדימה וכולי, ואנחנו כל הזמן עובדים תכנונים ולוזים ויומנים ומשימות, אבל קורים דברים. העסק הוא דבר דינמי, העסק הוא אנחנו זה העסק, החיים הם דבר דינמי, דברים קורים, דברים משתנים, ועסק טוב, יזם מצליח, זה מי שיודע להתאים את עצמו בזמן אמת למרות התכנונים,
בזכות הגמישות המחשבתית הזאת. דוגמה נהדרת, הקורונה. באה הקורונה, בעצם גרמה לכולנו, למרבית העסקים היו צריכים לחשב מסלול מחדש, להבין מה אנחנו עושים עכשיו. והנה הזום הגיע לחיינו, איזה יופי, הוא היה כבר לפני זה, הוא מעולם לא היה פופולרי כמו מאז הקורונה, ופתאום למדנו שאיזה יופי, אפשר נכון, תכננו לעשות הרצאה, וובינר, פגישה, פנים מול פנים, אבל יש סגר, אז אנחנו מפתחים שיטות טכנולוגיות, כמו דוגמה בזום. הרעיון הוא שהגמישות המחשבתית זה יכולת לתכנן, אבל שגם התכנון יהיה גמיש. זאת אומרת שאנחנו לא מתייחסים לתכנון הזה כתורה מסיני. נכון, יש תכנון, והתכנון הזה קובע לנו מה לעשות כל יום ביומו, אבל התכנון הזה גם הוא נתון לשינויים בהתאם למה שקורה בסביבה שלנו. אז עכשיו בוא נראה איך גם יזמים מצליחים פועלים בתכלס. הדבר הראשון, הם יודעים להציב גבולות. זה קריטי לכל בעל עסק, היכולת הזאת להציב גבולות, כי בגלל שהעסק הוא אנחנו ואנחנו העסק, הכל נותן נורא להתערבב. אנשים, הרבה גם בעלי עסקים עובדים מהבית, כזה, כל מיני כזה, אין להם כאילו ממש אפילו מקום שהוא חיצוני לעבוד ממנו, ואז גם הבית חודר בעצם לתוך העסק, והדברים ככה נורא מטשטשים. זה ממש מושג שקיים בספרות המחקרית, שנקרא טשטוש גבולות, שהבית זולג לעסק, העסק זולג לבית, ואז באמת אנחנו מאוד קשה לנו לפקס את עצמנו, כי כשאנחנו שכירים אנחנו קמים בבוקר והולכים למשרד, ונשארים כל שעות העבודה שלנו, וכל השאר מחכה, אבל כשאנחנו עצמאים, אז הכל ככה הוא מאוד גמיש, ומאוד ככה בשליטה שלנו, אז מאוד קל לנו לוותר על הגבולות האלה. חוץ מהגבולות האלה, שלדעת מתי לעצור לדוגמה. לדוגמה, אתם שמים לעצמכם איזשהו פאוז, מתי אתם מתחילים לעבוד, מתי אתם מפסיקים לעבוד. יזם מצליח יודע להגיד לעצמו, זהו, מספיק. אני לא יכול להמשיך לעבוד לנצח. יש לי ימי חופש, יש לי את השעות שאני לא עובד בהן, אנחנו חייבים לייצר לעצמנו יום עבודה בדיוק כמו שכירים. אז זה בעצם הגבולות לעסק, לא נותנים לו להשתלט עלינו. ומהצד השני, לא נותנים לרצון שלנו ככה לשבת בכיף, לא לעשות יותר מדי, להשתלט על העסק, ובעצם להקשות לנו לפתח את העסק שלנו. סוג נוסף של גבולות זה ללקוחות. הלקוחות זה בעצם הבאר שאנחנו שותים ממנה, זה מקור הפרנסה שלנו, אם הם לא יהיו מרוצים, לא יהיה לנו פרנסה. נכון, אבל גם ללקוחות צריך לשים גבולות. ולקוחות לפעמים יש להם את הקושי באמת להבין מתי זה נכון לפנות אלינו, ואיך זה נכון לפנות אלינו, ומה מותר להגיד, ומה כלול בשירות, ומה לא כלול בשירות. ופה נכנס הכוח שלכם כיזמים, להציב את הגבול ולהגיד, אוקיי, אלה הגבולות שלי וככה אני עומד מולם. ואותו דבר אנחנו שמים לעצמנו, כי כמו שאני צריכה להגביל לקוח, אני צריכה גם לדעת להגביל את עצמי. להגיד לעצמי, לא, סליחה, זה שאת רוצה עכשיו לשבת ולסיים את המשימה הזאת בעבודה, זה נחמד, אבל עכשיו זה לא שעות העבודה שלך, הגדרת שזה לא שעות העבודה שלך, את צריכה עכשיו לעשות משהו אחר. גם אם זה אומר סתם לשבת על הספה ולראות טלוויזיה, זה לא משנה. היכולת לשים גם לעצמנו גבולות, זה בעצם היכולת לשמור עלינו עם כוחות ואנרגיה לאורך זמן, כי אמרנו, זה מרתון, זה ריצה למרחקים ארוכים, זה לא ספרינט, זה לא מהיר, ואם לא נדע למלא את המצברים של עצמנו, יהיה לנו מאוד קשה להמשיך לאורך זמן. אז אכן כל זה תלוי באמת הרבה במשמעת עצמית. אנחנו הבוסים של עצמנו, באופן כללי כשאנחנו בעלי עסק יש לנו שני כובעים, כובע של בעל מקצוע, שזה בעצם המקצוע התכלס שבו אתם עוסקים, ואת הכובע השני, הכובע של בעלי העסקים, הכובע של המנכ"ל בעצם. המנכ"ל קובע לבעל העסק, לבעל המקצוע, מה הוא עושה היום, מתי הוא מתחיל לעבוד, מתי הוא מסיים לעבוד, כל הגבולות האלה, כל המשימות והתכנונים, זה המנכ"ל עושה, ובעל המקצוע, אתם שאתם בכובע של בעל המקצוע, אתם צריכים לעשות מה שאתם, המנכ"לים, קבעתם. המשמעת העצמית היא קריטית, כי אף אחד לא אומר לכם מה לעשות, אף אחד לא שם לכם שעון, אף אחד לא מלחיץ אתכם בדדליינים, כלום, אפס, נטו, זה רק אתם. זה רק היכולת שלכם לקום בבוקר, ולמרות שאפשר לעשות כל מה שאתם רוצים לעשות, ואתם יכולים לבזבז את הזמן על כל מה שבא לכם, זה היכולת הפנימית להגיד, אוקיי, עכשיו אני עובדת, עכשיו אני עובד, המשמעת העצמית לעצור את עצמי, לתת את הגבולות האלה, ובאמת לעבוד ולעשות את מה שצריך לעשות. משמעת עצמית זה משהו שמאוד מאוד קל, גם ליזמים מצליחים ככה טיפה לפשל בזה מדי פעם, זה קורה, יש תקופות כאלה, אז לא לכעוס על עצמכם כשזה קורה, מה שכן חשוב לזכור שבמרבית הזמן אתם מסוגלים לפתח בעצמכם ולהניע את עצמכם מתוך המשמעת העצמית הזאת.
דבר נוסף, זה משהו ככה שמאוד מאפיין דווקא קצת יותר את הדור הצעיר היום, ככה שכולם נורא מוכשרים ומהממים וכולי, וכולם ישר רוצים להיות מנכ"לים, וכולם ישר מבינים הכל ויודעים הכל, ולצערי יש הרבה פעמים, לפעמים איזשהו חוסר מודעות עצמית, תעסוקתית, לגבי באמת המקום שלנו מבחינה כמה אנחנו התפתחנו בתוך המקום המקצועי. כי אם אמרנו שיש פה שליחות ואנחנו באים לעשות טוב לעולם ולתת מהכישורים שלנו ובאמת להשפיע על חיים שלנו אחרים וכולי, אז אנחנו בהכרח צריכים להתייחס לזה מאוד מאוד ברצינות. וזה אומר ללמוד ולהתפתח, ולימודים זה לא חייב תארים, וזה לא גם, זה קורסים, זה סדנאות, זה השתלמויות, זה ספר מקצועי, זה וובינרים מקצועיים, זה פודקאסטים מקצועיים, זה לקרוא מאמרים. זאת אומרת, באמת, אם כבר החלטתם להיות בעלי עסק, ולעבוד במקצוע שבאמת הוא שליחות שלכם, אז אתם צריכים לדעת כל הזמן להזין את שני התחומים האלה, גם את היותכם בעלי עסק, על ידי רכישה ולמידה של עוד כלים מקצועיים, של כלים עסקיים, וגם להיות בעל מקצוע טוב יותר על ידי ההתפתחות והלמידה ורכישה של עוד ועוד ידע והשכלה מקצועית, כדי באמת להיות בעלי מקצוע טובים. הרי כשאנחנו באים מתוך שליחות, צריכה להיות לנו גם האחריות כלפי הלקוחות שלנו, לדעת שבאמת אנחנו מביאים להם את הכי טוב שאנחנו יכולים להביא להם באותה נקודת זמן. אז מאוד חשוב כל הזמן להיות במצב של למידה, של התפתחות, ושוב יש המון דרכים שאפשר לעשות את זה. ואם אנחנו הבוסים של עצמנו, אז אנחנו גם צריכים לפקח על עצמנו ולבקר את עצמנו ולבדוק מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים. יש לנו שיטות של תוכניות עבודה, חודשיות ושנתיות וכולי, שככה מאפשרות לנו לייצר באמת פיקוח ובקרה עצמית, אבל זה המון קשור גם למודעות הזאת, לדעת שאנחנו יודעים לעצור ולהסתכל ולהגיד, אוקיי, איפה הייתי בסדר, איפה הייתי לא, איפה אני יכול לשפר, איפה אני יכול לחזק. אם אתם תדעו לעשות מעין רפלקסיה תמידית כזאת בתוך הראש, יהיה לכם הרבה יותר קל לפקח על עצמכם מתוך המקום של כל הזמן להיות במגמה של מודעות עצמית ואז להשתפר מתוכה. אז באמת ככה המודעות הזאת היא לשים לב ולדעת שאני הבוס של עצמי ולכן גם אני זה שמעריך את עצמי, אז זה באמת, זה צריך להיות פתוח את כל הזמן ממש ברמה התמידית. נחישות והתמדה כמובן, אנחנו חייבים, מי שאין לו סבלנות ואין לו אורך רוח, והוא קשה לו להחזיק משימות לטווח ארוך, אז עסק זה לא המקום הנכון, כי עסק מה לעשות זה באמת צריך המון המון התמדה, להמשיך, בסוף זה קורה, אני מבטיחה לכם, אתם מתחילים ואתם מפרסמים המון ואתם עושים המון צעדים ודברים עדיין לא קורים, ופרסמתם ולמדתם ובאתם והלכתם לנטוורקינג והלכתם לכל מיני הרצאות חשיפה וניסיתם לעשות שיתופי פעולה, ובאמת אתם ככה מאוד אינטואיט ועדיין דברים לא קורים. אתם יודעים מה עושים באותה נקודת זמן? ממשיכים פשוט לעשות. לדעת שבסוף זה קורה. כל פעולה שאתם עושים כבעלי עסקים, פעולה למען העסק שלכם, אני קוראת לזה לזרוק חכה. ככל שנזרוק יותר חכות, מתישהו החכות האלה יתפסו דגים. אוקיי? אבל זה לוקח זמן. מי שאי פעם דג יודע שלפעמים אתה יכול להיות עם החכה בתוך המים גם שעות עד שתופץ איזשהו דג. זה לוקח זמן לפעמים זה קורה קצת יותר מהר. למרביתנו, חוץ מעסקים שהם יוניקורן, שבאמת שמה באופן פלאי דברים מתרחשים ומצליחים נורא נורא מהר, מרביתנו ככולנו צריכים את הזמן, את התהליך, את הנחישות, את ההתמדה, כי אין פשוט דרך אחרת. אוקיי, דבר אישיותי אחרון, איזה יזמים אתם, פוש או פול? אז ככה, בעלי עסקים, יש מחקר שבוצע ב-95, עמית ומולר, חבר'ה ישראלים, שבעצם עשו מחקר שבדק מניעים ראשונים לפתיחת עסק של בעלי עסקים, והם מצאו בעצם שיש לנו שני סוגים, יש יזמים שנדחפים לעולם העסקים, ויש יזמים שנמשכים לעולם העסקים. אז יזמים שבעצם הם נמשכים לתוכם, זה משהו שמאוד טבעי. מי שהוא כזה, הוא יודע להגיד על עצמו. זה מאלה שגם כשהם היו ילדים, הם חשבו עסקים, והם ראו את העולם בצורה הזאת. זה מאוד טבעי להם לפתוח עסק, להיות עצמאי, לנהל קריירה עצמאית, המשמעת עצמית, הגבולות, זה משהו שבא להם כמשהו מאוד מאוד ברור, מאוד כזה, לא צריכים להתאמץ הרבה בשביל זה. כן, עובדים קשה, אבל היכולת הפנימית היא קיימת. אז הם מאוד מסורים לעסק, והם מתלהבים בטירוף, והם מוכנים לקחת סיכונים, והם הרבה פעמים אומרים, אין מצב שאני אהיה שכיר. אני יכולה להגיד לכם שאני כזאת, אני מעולם לא הייתי שכירה,
הייתי שכירה אצל אבא שלי, כמה שנה, משהו כזה, שנתיים תוך כדי סטודנטית, אבל גם זה היה אצל אבא שלי, זה כאילו היה העסק שלי באיזשהו אופן, מעולם לא היה לי בוס, לא יודעת מה זה אומר להיות שכירה, לא מכירה תלושים וכאלה, רק בתור ממקום של מעסיק, אז לדעת, וזה באמת, אין לי ברירה אחרת, אין לי יכולת, זה ממש התחושה הזאת. אבל מה הבעיה ביזמים כאלה? אנחנו מה זה אופטימיים? אנחנו בטוחים, בגלל שזה טבעי ובגלל שזה ברור ואין לנו משהו אחר, הכל יהיה טוב, הכל יהיה בסדר, ואז אנחנו לפעמים מפספסים את הידע העסקי, את החוסר בידע עסקי, וחוסר בידע עסקי הוא קריטי בצורה מטורפת. אני אתן לכם, העסק הראשון שפתחתי אותו בגיל 24, זה העסק של שירותי מחקר לעסקים, בגיל 26 כבר העסקתי עובדים, מוציאה מתנות לחג, זה כל העניינים האלה, בסדר? תוך כדי הבנתי שזה, התחום הזה זה פחות מה שאני רוצה, גיליתי את עולם הייעוץ הארגוני, למדתי אותו, סיימתי בגיל 30 את התואר השני, ואז החלטתי שאני, אוקיי, סוגרת את הכלוב הזהב הנפלא הזה שהיה לי, שבאמת עסק מדהים, עשה אחלה כסף, אבל לא נהניתי בו, סגרתי אותו ויצאתי לדרך עם הייעוץ הארגוני, זה היה בחודש אוגוסט, ובאתי כבר עם ניסיון של ניהול עסק אבל רציני, שגם הצליח וכולי, באתי עם ידע של יועצת ארגונית, ועדיין, מאוגוסט ועד ינואר, שזה בעצם אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, 5 חודשים, אני רק עבדתי בלייצר חשיפה, בלייצר מודעות, בלייצר שיתופי פעולה, ועוד לא הכנסתי שקל. החשבונית הראשונה שאי פעם הוצאתי ללקוח, חשבונית כאילו לא של שעת ייעוץ, חשבונית רצינית ללקוח, הייתה בחודש ינואר. זה היה בעצם הפח, אחרי 5 חודשים. עכשיו, באתי עם הרבה ידע עסקי והרבה ניסיון, ועדיין זה לקח לי זמן. והבעיה היא שכשאנחנו יוצאים לדרך, ואנחנו רק התחלנו, ואנחנו לא מבינים אפילו שיש לנו חוסר בידע עסקי, אנחנו יכולים לבזבז עוד יותר זמן. אם לי לקח 5 חודשים, תחשבו לכם מה קורה אם לא היה ידע עסקי בכלל, כמה זמן זה יכול לקחת, ואז מה קורה? הרבה פעמים אנחנו מתייאשים, ונראה לנו שזה פשוט לא אפשרי, אבל זה אפשרי. אז מישהו יזם טבעי וכולי, מגניב, זה מהמם וזה כיף וזה בול המקום בשבילכם, אבל תהיו מודעים לסיכונים, תהיו מודעים להיות, באמת לשים לב לסיכונים, ולדעת איפה אתם צריכים להשלים את הידע. מי זה יזמי פוש? יזמים שנדחפים לעולם העסקים, מה זאת אומרת? פיטרו אתכם מהעבודה, יצאת לחופשת לידה, עברתם מקום מגורים, סגרו את מקום העבודה, לא חושב, יש כל מיני דברים שקורים בעולם, הנה, מלחמה, מפונים, אז באמת יש כל מיני סיבות שפתאום אנחנו צריכים לעשות שינוי קריירה, כי פשוט אין לנו ברירה, זה לא תלוי בנו. ופשוט מחוסר תחושה של ברירות אחרות, אז אומרים, יאללה, בואי ננסה לפתוח עסק. זאת אומרת, זה לא כאלה שהם, זה היה להם ברור שהם יהיו שם, זה כורח הנסיבות הוביל אותם לשם. החוזקות של היזמים האלה זה שהם לא מחויבים רגשית, זאת אומרת, יעבוד, יעבוד, לא יעבוד, לא יעבוד, תמיד אפשר להיות שכיר, הכל בסדר, לעומת היזם הטבעי, שהוא בעצם אין לו ברירה אחרת, אז בעצם הכל נמצא, כל הביצים בסל אחד. ובגלל שבאמת היזמי פוש הם לא מחויבים רגשית, אז יש להם פחות מה להפסיד, הם יותר מפוקחים כלפי העולם הזה, אז הם באים יותר רציונליים, יותר הגיוניים, יותר ככה, בניהול סיכונים חכם יותר. הבעיה היא שבאמת חסר את גן היזמות, וצריך לפתח בתוכנו איך יזם פועל ואיך יזם חושב וכולי, ואם לא נדע לעשות את זה, יכול להוביל באמת את תסכול ופשוט לוותר, להרים ידיים. אז ככה צריך לשים לב שאם אתם יזמי פוש, פשוט תדעו ותעבדו על עצמכם לקבל את העובדה שמדובר פה בתהליך ארוך, לא לוותר ולפתח בעצמכם את המיומנויות שכביכול חסרות, אבל ניתן ללמוד אותם. אוקיי, אנחנו עוברים לשלב הבא. השלב הבא זה בעצם הזמן הנכון לפתוח עסק. האם בכלל יש דבר כזה, זמן נכון לפתוח עסק? זאת אומרת, יש איזה מומנט כזה שכל הכוכבים בשמיים מסתדרים, ויש לנו פתאום את כל הזמן שבעולם, ויש לנו את כל הכסף שבעולם להשקיע, ויש לנו את כל היכולות והמשאבים? לא, זה לא קיים, זה לא קורה אף פעם. אין דבר כזה הזמן הנכון ביותר. אבל כן יכולה להיות סיטואציה שהיא קצת יותר נכונה לפתוח את העסק. לפני שנגיע לזה, אני רוצה להראות לכם את סריה של תמונות, כפי שאתם רואים, זה כזה כמו מחסנים, מסמים, מוסכים כאלה ביתיים, כאילו חנייה ביתית כזאת. אני בטוחה שאף אחד מהמבנים לא נראה לכם מרשים במיוחד, די מקומות נראים קצת מוזנחים, עניים,
ככה באמת לא משהו יוצא דופן, והיופי הנהדר הוא שזאת ההתחלה בעצם של החברות הגדולות ביותר שאתם מכירים בעולם. כל אחת מהחברות האלה התחילה בתוך הסם הזה, המוסך הביתי הזה, החדר הקטן הזה שיש שם, ככה בדיוק הם התחילו. ואני אומרת, אתם יודעים, אם הגדולים ביותר התחילו באיזה גראז' ביתי כזה קטן, ואתם יודעים, אפל, הרי כל הגדולים ביותר התחילו לפתח את החברות האלה בגילאי ה-18, 19, 20, זה פחות או יותר. זאת אומרת, ילדים בלי כסף, עובדים כנראה בבית של ההורים שלהם, והנה הם הפכו להיות מה שהם היו. אז אנחנו נמצאים בדרך כלל היום במצב שהוא הרבה יותר מרביתנו, המצב הכלכלי באופן כללי הוא אחרת היום, לעומת בתחילת המאה ה-20 ואמצע שנות ה-50 וכל מיני כאלה, ובטח אנחנו חיים ברווחה כלכלית יותר גדולה, אנחנו לא מתחילים במקומות האלה בדרך כלל, והיופי הוא שאפשר גם להתחיל נורא נמוך ולהגיע נורא גבוה. זה גם ההשראה שדיברתי עליה. אז דיברנו על סיטואציה אידיאלית לפתיחת עסק, אז באמת הסיטואציה זה לא שיש לי את כל הזמן הפנוי האפשרי ואת כל הכסף האפשרי, אלא שיש לי מספיק זמן להשקיע בבניית העסק, ויש לי איזושהי מוכנות כלכלית לצאת לדרך. מה זה מוכנות כלכלית? אתם צריכים לקחת בחשבון שכמה חודשים אתם עוד לא תכניסו כסף הביתה, אבל אתם גם תוציאו כסף. זאת אומרת, עסק יש בו איזושהי השקעה, שזה לא יכול להיות השקעה של מאות אלפי שקלים, זה ממש לא. אם אתם עסק שהוא איש אחד, אתם בעלי מקצוע, וכל מה שאתם צריכים זה לעשות פגישות, לפטופ וכאלה, אז ההשקעה היא מאוד נמוכה, אבל עדיין יש השקעה. על מעצב גרפי, על לבנות אתר, על שיווק, על דפוס, על ייעוצים, על באמת כל הדברים שצריך בשביל לצאת לדרך, וצריך איזשהו סכום כסף שיהיה לנו שנוכל באמת להתמודד עם זה, ואם לא סכום של כסף שנוכל להתמודד ככה שמחכה לנו, אבל לפחות את היכולת הכלכלית, שיעברו כמה חודשים בלי הכנסה שנכנסת הביתה, תוך כדי שאנחנו מוציאים עוד כסף של השקעה החוצה, ובאמת שאנחנו יכולים לעשות את שני הדברים האלה, לפחות כמה חודשים בלי בעיה, בלי שנגיע למצב של לחץ כלכלי הישרדותי. אם אתם תגיעו למצב הישרדותי מבחינה כלכלית, אני כבר אומרת לכם, אל תעשו את זה, אל תצאו לדרך, כי באמת מניסיון של המון לקוחות שיצא לי לפגוש לאורך הדרך, שהם הגיעו לסיטואציה הזאת, מקבלים את כל ההחלטות הגרועות, כמו בשוק ההון, מכירים את זה שאומרים לכם, כשיש היסטריה ויש נפילות בשוק ההון, אז אל תמכרו, נכון? צריך את היכולת, את ההבנה הזאת שאנחנו לא פועלים מתוך לחץ, מתוך משבר, אותו דבר בעסקים. אנחנו צריכים לקבל החלטות בצורה שהיא נכונה, שהיא מדויקת, ולקבל החלטות מתוך הישרדות כלכלית, זה בדרך כלל ההחלטות הכי גרועות שאנחנו מקבלים, כי אנחנו לא באמת חושבים בצורה נכונה. אז אתם צריכים שיהיה לכם כן אפשרות להשקיע בעסק. לדוגמה, אם אתם עובדים במשרה מלאה, ויש לכם ילדים קטנים, ואתם חד הוריים, ואין לכם שום עזרה, אז אני לא יודעת אם כרגע זה הזמן הנכון, אולי צריך לחכות טיפה, אוקיי? או אם לדוגמה, אתם בדיוק קניתם בית, ואתם משכנתה גדולה, ויש לכם עוד הלוואות, וכל שקל שמגיע הביתה הוא קריטי ממש בשביל האוכל ואת המים, אז אולי כרגע לא כדאי. קחו לכם עוד קצת זמן, אתם תגיעו לזה. הרעיון הוא אין מה לרוץ, אפשר לחכות עוד טיפה, גם אם זה עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש, אבל שכן תגיעו לזה ממקום נכון ומדויק, ושלא שסתם תצאו לדרך, ופשוט תבזבזו זמן, אנרגיה, ובסוף תהיו מתוסכלים, ותצטרכו לחזור באמת, לסגור את העסק, וזה כאב לב להגיע לשלב הזה. אז באמת לראות איזושהי מוכנות ראשונית. עכשיו ככה רצים, בדקנו את האישיות שלנו, בדקנו את הסיטואציה האישית, המשפחתית וכולי. בואו נדבר רגע על הרעיון, אוקיי? האם הרעיון שיש לכם הוא באמת שווה כסף, וזה רעיון נוכחי, וכל רעיון עתידי שיהיה לכם, אתם תוכלו לבחון על ידי באמת ארבעת השאלות הנהדרות האלה. אז מודל איקיאגי זה מודל ישן, כבר המון שנים משתמשים בו, והוא מאוד פשוט. הוא בעצם אומר איך אנחנו נדע איזה רעיון שווה להפוך לעסק. זאת אומרת, האם יש לו גם התכנות עסקית מבחינתנו, וגם התכנות מבחינת הקהל הלקוחות, וגם התכנות כלכלית. זאת אומרת, אני גם יכול להרוויח מזה כסף. אז קודם כל, דבר ראשון, תמיד לפני הכל, באופן כללי דרך אגב בעסקים, תמיד ההחלטות שאתם מקבלים, הם קודם כל צריכים לבחון אותם ברמת ההתאמה לכם, ברמת הנוחות לכם, אוקיי?
זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה, יכולים להגיע אליי שני בעלי עסקים מאותו תחום, עם אותו סוג של עסק, עם אותו היקף, אבל לכל אחד מהם יתאים מטרות שונות, כל אחד מהם מגדיר הצלחה בצורה שונה, כל אחד נוח לו דברים שונים, ולכן למרות שזה אותו עסק, אנחנו נבנה שתי אסטרטגיות שונות לחלוטין. כי זה חייב להיות מותאם באופן מלא אליכם, בגלל שאתם זה העסק והעסק הוא אתם. אם זה לא יהיה מדויק, אז זה פשוט לא יהיה נכון. אז באמת אנחנו צריכים לבדוק האם אנחנו אוהבים את זה. כי אם אתם, שוב, קמים בבוקר ולא נהנים ממה שאתם עושים, יהיה לכם מאוד מאוד קשה להתמיד למרות הקשיים שיהיו בדרך. עכשיו, לאהוב את זה, זאת אומרת שאתם פשוט נהנים. אני יכולה להגיד שאני ברמה שאני מתה על העבודה שלי, אני כל כך אוהבת את מה שאני עושה, אני יכולה לפעמים לקום בבוקר, להרגיש קצת לא טוב, ללכת למשרד לפגישות, בסוף היום בעלי ישאל אותי, נו, איך את מרגישה? ואני אגיד לו, בסדר, כאילו, אני לא יודע אפילו על מה הוא דיבר. והוא אומר כזה, לא, אבל הרגשת לא טוב בבוקר. אמרתי לו, מי זכר את זה בכלל? אני נכנסת למשרד, מגיעים הלקוחות, זה אוטומטית ככה ממלא את הכל, זה פשוט, מסיימים יום עבודה בלי להיות עייפים, אוקיי? אנחנו פשוט נהנים, זה מטעין אותנו כל הזמן. אני לא אומרת שאין ימים מבאסים ואין דברים שלא הולכים, בוודאי שיש, חד משמעית. אבל כשאנחנו מאוד נהנים ואנחנו אוהבים את זה, אנחנו קמים בכיף בבוקר לעבודה, וזה משנה את כל התמונה. דבר נוסף, האם אנחנו טובים בזה? כן, זו גם שאלה חשובה. עכשיו, טובים, זו שאלה שהיא קצת טריקית. למה? כי הרבה אנשים הם פרפקציוניסטים, ובעצם הם ירגישו שהם טובים במשהו, אחרי שהם יחוו המון הצלחות תחת אותו מקצוע. אבל אתם צריכים להתייחס להאם אנחנו טובים בזה, זאת אומרת, מספיק טובים בנקודת הזמן הזאתי כרגע. כי ככל שאתם תעשו ותעבדו ותצברו ניסיון, ככה אתם תהיו טובים יותר. יש ספר שמדבר על איך להיות מצוינים, והספר בעצם חקר ומצא שכדי להיות מצוין במשהו, אתה צריך לעשות את אותה פעולה, אם אתם רוצים להיות מצוינים בפעולה מסוימת, אתם צריכים לעשות את אותה פעולה 20,000 פעם. אוקיי? זאת אומרת, אם אתם רוצים להיות מצוינים בנגינה של כינור, אתם צריכים בערך 20,000 שעות אימון על כינור, כדי באמת להיות טובים בזה. אז אנחנו אף פעם לא נהיה, אנחנו אף פעם לא נצא לדרך בתור בעלי עסקים חדשים, וכבר נוכל להגיד, אין, אני ספץ, אני מעולה, כי עוד לא עשינו את ה-20,000 בדרך, אנחנו עדיין שמה, אנחנו עדיין בדרך, אנחנו כל הזמן בעצם למדים וגדלים ומשתפרים, אנחנו עדיין לא הגענו לזה, אבל אנחנו כן מספיק טובים כרגע בנקודת הזמן הזאת, זאת אומרת שיש לי את הכי טוב שאני יכול לתת, ואם אתם לא בטוחים אתם מספיק טובים בזה, זאת אומרת, הכשרות, התמקצעות, תקראו, תראו עוד בעלי מקצוע כמוכם, בתחום שלכם, מה הם עושים, איך הם מתפתחים, במה הם משתמשים. תנסו ללמוד ולהתמקצע, גם אם עדיין לא יצאתם לדרך. אבל היציאה לדרך היא קריטית כדי להיות באמת באמת טובים. אוקיי, אז השאלה הזאת זה, אני טוב התחלתי, זאת אומרת, אני מספיק טוב כדי לצאת לדרך. זאת השאלה שאתם צריכים לשאול את עצמכם, ואם אתם לא בטוחים, תבדקו מה קורה בסביבה. האם אתם עושים את זה גם בלי להרוויח כסף? יש הרבה אנשים שעושים את מה שהם רוצים אחרי זה למכור, עושים את זה נגיד לחברים, למשפחה וכאלה, בלי להרוויח כסף, בלי לקחת כסף. ומבחינתם זה עוד לא עבודה, כי אני עשיתי את זה כטובה, בכיף. אבל לא, זה התנסות תכלס במה שאתם עושים. אז אם אתם באמת טובים בזה, אם אתה רוצה להיות, לא יודעת מה, מפקח בנייה, ואתה מאלה שתמיד החברים, כשהם בונים בית, הם באים להתייעץ איתו, ואתה נותן את הייעוץ שלך ככה באופן טבעי, אתה עוד לא מבין הרבה בהכשרה המקצועית, יש לך איזושהי הבנה בסיסית כזאת, אבל אתה יודע לתת, שואלים אותך, פונים אליך, אתה בעצם אתה בן אדם שיודעים שזה אתה, שזה יכולת שקיימת בתוך, אז כנראה שאתה טוב בזה, בשביל ההתחלה, בשביל לצאת לדרך. וככל שתתחילו, באמת תוכלו להתמקצע ולהתפתח עוד. אז האם אנחנו אוהבים את זה דבר ראשון? האם אנחנו טובים בזה דבר שני? טובים כרגע, נקודת זמן הזאתי. זה מבחינתנו. עכשיו בואו נבדוק את הקהל, אתם יודעים, כי עסק יש שני צדדים, יש אותנו ויש את הקהל שלנו. אז קודם כל, האם יש לזה ביקוש? האם יש לזה ביקוש? זה אומר, האם באמת אנשים מביעים את הצורך במוצר שלי או בשירות שלי, וביקוש יכול להיות גם למשהו שהוא לא בהכרח קיים, נגיד כל הסטארט-אפים למיניהם, הם הרבה פעמים מבוססים על משהו, על מוצר ושירות שלא קיים, אוקיי? זה עדיין לא קיים, אבל הם מזהים
זאת אומרת, גם הביקוש לא בהכרח קיים, אבל הם מזהים את הצורך. זאת אומרת שכשאני אומרת ביקוש, זה ביקוש סלש צורך. כי אם הדוגמה, בואו ניקח אתכם טרם עידן ה-Waze, אוקיי? או טרם עידן אפילו ה-GPS, בואו נלך עוד יותר אחורה, כשהיה בעצם רק מפות. אז לא היה ביקוש למשהו אחר, כי לא ידענו שאפשר משהו אחר, ידענו רק שיש מפות. אבל היה צורך במשהו קל יותר או פשוט יותר מהמפה, משהו שהוא זמין יותר, משהו שהוא מתעדכן יותר. ואז בעצם המציאו את ה-GPS, והמציאו באמת את היכולת הניווט הזאת. אז היה פה צורך גם כשלא היה ביקוש. אז כשאני אומרת ביקוש, זה ביקוש סלש צורך. אבל עדיין השירות או המוצר שלכם, גם אם זה משהו שעדיין לא קיים, וזה נטו באמת ככה משהו חדשני בטירוף שככה רץ לכם בראש ואתם רוצים להגשים אותו, תבדקו באמת שקיים צורך כזה בשוק, שאנשים באמת חסר להם הדבר הזה. ואז לצד זה, האם יש לזה ביקוש, האם אנשים מוכנים לשלם על זה? כי זה שני דברים שונים. אני אתן לכם דוגמה, אחת המשימות שאני הכי שונאת לעשות בבית, זה לקפל כביסה. ויום אחד הבת שלי הגדולה שהיא צחקה, ואמרה, אמא, את יודעת שהמציאו מכונה שמקפלת כביסה? וואו, איזה מדהים, זה לא זוכרת איפה זה ארצות הברית, או לא זוכרת איפה ראינו את זה. איזה כיף שמישהו אחר יעשה את הדבר הזה במקומי. אממה, המכונה היום, עשרות אלפי שקלים או דולרים, משהו כזה. אז בוא נאמר שאני ועוד הרבה כמוני, אתם יודעים, מרביתנו, לא נשקיע כזה סכום, לא נציע עכשיו סכום של רכב על מכונה שמקפלת כביסה, אז נשב ונקפל כביסה. זאת אומרת, אנחנו עוד לא מוכנים לשלם על זה. אז אם יש לכם איזשהו רעיון שיש צורך, יש ביקוש, אבל העלות הכלכלית שלו היא לא משהו שאנשים יהיו מוכנים לשלם, אז יש לנו פה בעיה יש לנו בעצם בעיה בתוך המודל, יש לנו בעיה ברעיון וצריך לראות איך אנחנו יכולים לבחון את זה אחרת. אני מאמינה שעם השנים ועם ההתפתחות הטכנולוגית, גם המכונה שמקפלת כביסה בעצם תהיה זולה יותר, והטכנולוגיה יותר תתפתח, ואז באמת זה יכול להיות כמוצר שאנשים גם יהיו מוכנים לשלם עליו, כמו נגיד השואבים הרובוטיים וכל הדברים האלה. אז אנחנו על כל הרעיון שיש לכם בראש, אתם צריכים לשאול 4 דברים, האם אתם אוהבים את זה? האם אתם מספיק טובים בזה בנקודת הזמן הזאת? האם יש איזה ביקוש או צורך מצד הקהל? והאם הקהל מוכן לשלם על זה? עכשיו, אני דיברתי מלא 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 איתכם על אהבה ואיך היא קשורה בעצם לעסקים ולקבלת ההחלטות שלכם, וזה נטו באמת מגיע מהמקום שכשאנחנו פועלים מתוך אהבה למה שאנחנו עושים, מתוך אהבה לקהל שלנו, מתוך שליחות שהיא אמיתית, אז כל האתגרים והמכשולים שמסביב הם הרבה הרבה יותר פשוטים, הדרך היא הרבה יותר ברורה, כי אנחנו מונעים מתוך רגש שהוא, אני חושבת, הגדול שיכול להיות, באמת שיכול להיות יותר. ולגבי האם אנחנו טובים מספיק, אז אנחנו שוב, האם זה בא לנו טבעי, וטבעי זה לא רק להיות בעל עסק באופן טבעי, אלא גם להיות בעל מקצוע באופן טבעי, זה שמתייעצים איתו, זאת שמתייעצים איתה, אלה שקוראים להם, שמראים להם, מה אתה אומר על זה, ובוא תעזור לי בזה, הדברים האלה שכולם פונים אליכם, וזה באופן טבעי פונים אליכם, אז זה באמת משהו שהוא כנראה יכולת טבעית שלכם, אתם משקיעים המון, ובאמת כמו שאמרנו ניסיון מביא למצוינות. לגבי הביקוש, איך אתם תוכלו לדעת לעשות את הבדיקה שלכם עם עצמכם, אתם צריכים קודם כל לזהות את הקהל העיקרי שלכם, כי יש המון קהלים, אנחנו לא פונים לכולם, אף עסק לא פונה לכולם, יש המון באמת סוגים, וצריך לדעת מבין מי בדיוק צריך את המוצר או את השירות שלכם. אנחנו צריכים לבחון האם התקופה מייצרת צורך, לדוגמה עכשיו, פעם היה רק מפות, ואז המציאו GPS, ועכשיו בגלל המצב הביטחוני, ה-GPS לא תמיד עובד, ה-Waze מאוד מאוד משובש לנו, ולפני כמה זמן היינו צריכים לנסוע קצת צפונה, לדוגמה, אני ובעלי, ואנחנו פשוט השתמשנו במפה, כמו פעם, ממש פתחנו ולראות, כי פשוט לא היה שום דרך אחרת לנווט לשם. אז זה גם סוג של ביקוש, לדוגמה, עכשיו באמת יש מחירה מטורפת של ספרי מפות, זה מצחיק, אבל עובדה שזה קורה. האם יש לכם מתחרים מקבילים? זאת אומרת, אם זה מוצר שהוא חדשני לחלוטין, לבדוק רק אם יש צורך. אם זה לא משהו שאתם ממציאים אותו ולא קיים, מי המתחרים המקבילים שלכם, מה הם עושים, איך הם פועלים, יש להם עבודה, איפה שיש הרבה מתחרים, אני תמיד אומרים לי בעלי עסקים, אין, בשוק שלי יש הצפה, מצוין, בכל מקום שיש הצפה, תדעו שיש כסף,
אוקיי, אנשים לא נמצאים שם אם אין שם כסף. אז באמת מי המתחרים, אם יש הרבה מתחרים, ואם אתם באמת לא בטוחים בכל זאת, האם יש פה ביקוש לדבר הזה שלי, אז סקר שוק בין החברים שלכם, לשאול אותם מה אתם אומרים, הייתם רוצים משהו כזה, הייתם פונים לשירות כזה, הייתם רוכשים מוצר כזה, וגם אפשר סקר שוק שממש מקצועי, נגיד דרך בעלי מקצוע, זאת אומרת, לשאול בעלי מקצוע או דרך בעלי מקצוע, אוקיי? בעסק הקודם שלי הייתי עושה סקרי שוק לארגונים, לחברות, זה בדרך כלל משהו שהוא עולה כסף וכולי, זה פחות משהו שהוא יכול להיות רלוונטי למרביתנו, אבל זה בהחלט אפשר לקחת גם חברה שעושה סקרי שוק, וככה מסדרת לכם את הביקוש הצרכני והכלכלי. ובהמשך לזה, אז איך תדעו אם הקהל באמת מוכן לשלם? אז קודם כל, יש מוצר כזה בארץ, בעולם? מה טווח המחירים שלו? כמה מוכרים אותו? אבל טווח מחירים שהוא באמת לדעת מה הזול ביותר ועד היקר ביותר. אתם חייבים לדעת מה התחום, טווח המחירים שבו אתם פועלים. האם התקופה גורמת לקהל שלי דווקא לא לשלם הפעם? זאת אומרת, נגיד שיש תקופות נגיד של ככה של מצבי חירום וכל מיני כאלה, פתאום יש ירידה מאוד חזקה בהוצאות על דברים של פנאי, שהן מותרות, ואיכשהו ברגע שזה משתחרר, פתאום אתם רואים התפוצצות של סליקות אשראי, שאנשים בעצם קונים כל מה שהם לא עשו זה, אבל לפעמים התקופה באמת גורמת לקהל שלי פחות לקנות. או לדוגמה, יש לי צימר בצפון ואני מפונה, אין לי יכולת. או שיש לי צימר בצפון במקום שהוא לא, במקום שהוא מוגן, אבל אנשים נורא נרתעים להגיע אליי, אז הם לא מוכנים לשלם, הם לא מוכנים להגיע. אולי הם מוכנים להגיע, אבל הם רוצים לשלם פחות. זאת אומרת, לפעמים כן, יש תקופות שיכולות להשפיע, אנחנו צריכים לדעת להסתכל לסביבה, למה שקורה בעולם, ולראות גם איך זה משפיע עלינו בנקודת הזמן הזאת. וגם פה, כמו בקודם, סקר שוק חברתי, מקצועי, כמה הייתם מוכנים לשלם על שירות כזה, או על מוצר כזה, לעשות באמת את הבחינה הזאת בצורה ככה יותר מדויקת. זהו חברים, זה ככה היה ככה ברצף רצתי איתכם. זה הטלפון שלי, מי שרוצה לשאול, להתייעץ, בכיף ובשמחה. אני רואה שיש לנו רק 2 שאלות בצ'אט, אז אם יש לכם עוד משהו אתם יכולים לשאול, גם אין שאלות, אוקיי, אז אם יש לכם איזושהי שאלה, אתם רוצים לכתוב אותה עכשיו, אני ניתן לכם עוד כמה דקות, אתם יכולים גם שאלות אישיות שלכם, וגם אתם יכולים לשאול שאלות ספציפית על המצגת. אוקיי, אז אני מבינה שכרגע אין לנו שאלות נוספות, אז משתתפים יקרים, אני רוצה לאחל לכם שכל החלטה שתקבלו, היא תהיה החלטה הכי נכונה עבורה, הכי נכונה עבורכם, הכי מדויקת עבורכם. בכל מקרה תדעו שבכל החלטה יש מחירים, יש קשיים, אבל יש יתרונות אדירים והזדמנויות אדירות, וכל זאת אתם באמת מסוגלים לפתח בעצמכם את האמונה העצמית, את השליחות, את הבנת הערך, את הסבלנות, את הראייה לטווח רחוק, ולהבין שצריך הרבה סבלנות בתוך זה. אני מבטיחה לכם, שכבר 17 שנה ניסיון בעסקים, אני מבטיחה לכם שבסוף זה קורה, וזה שווה כל רגע. והלוואי והצלחתי לשכנע כמה מכם שבאמת זה היה, שזה המקום שלכם, אני ממש מקווה, ואם כן, אז ברוכים לעולם העסקים, כיף לי שאתם כאן, ואם לא, אז שיהיה לכם המון הצלחה בעולם השכירים, ושאנו רק טוב. אחלה יום לכולם.